שזה אומר אולי סקור נמוך טוב הערב? אני חושב. לא רק להרצליה, אלא לכל קבוצה שבאה לך, אני אצלנו לדרך. בוא לא מתבלבל, הרצליה זה לא קבוצה תחתית בהרכב שכזה. שופטים לא ראו, וטוב שכך, אבל קרם חייב להפסיק עם זה. אוקיי. כל שוב מרים את השלשה הראשונה שלו, וגם הוא מדייק, אז ראינו כבר ארבע התקפות. בולדן, חנוך יפה, עורב לכדור, מתפרצת עכשיו, זה שלושה מול שניים, כי מגיע בנימון, משור! קרם משור הגיע. שיבק, תודה ניר. טיים שוויון שבע, וולדן כבר דוחף את הכדור. שמחון לשלוש! יפה מאוד. נראה את זה עוד פעם אולי, אבל זה עמיד שמחון נתמד. בנימון מחתים מתחת לסל, דקואן ג'ונס ממהר. מרים! יאו! ועכשיו הוא מדבר על דן שמיר, תראה את זה. עכשיו? גם מקודם הוא דיבר איתו. וגם הקהל מתעורר, הנה מייז. משאיר לדייסון. נכנס בכוח, דייסון! יאו, ג'רום, דייסון. כמו שאתה אומר, דייסון הגיע. יש לו כבר שבע, לקארם אשור שבע. דקואן ג'ונס רוצה שבע! יש לו שבע, וילך אל הקו! סמך אדירה בפינה, שמחון. לא מרים את השלשה, לא יכול לחדור. סוף שעון, שלוש שניות, דקואן ג'ונס. שתי שניות, זורק בזמן! שניות אחרונות של רבע, ארליך צריך לסרוק משלושתו במגרש. דייסון! יש! יש לו את זה לג'רום דייסון על הבאזר! בתוך הסיסטם. הכל נכון. אתקינס, יופי של כדור לריינולדס, וחנוכי שם נרדה. דריון אתקינס, לשלושה? יאללה. יש לו את זה ב... יקבל את טיימאוט הטלוויזיה, ולא יצטרך לבקש את הטיימאוט הזה. חנוכי, נתנו לו להגיע עד הטבעת, עכשיו הוא נאבק וגם זוכה וגם משחרר את אדריאן. יודע מה, חנוכי היום? מייז מבקש את החסימה מאדריאן, מקבל אותה, מגיע לתוך הצבע, תקוע, עושה עוד הקייה, ועושה נקודות הפנאנדר. גם בשני המשחקים האחרונים, שיחק 38 דקות משותפות, 0 נקודות. וולדן! מחזיר את היתרון לחולון, וילך אל הקו. שון ג'ונס, ארוש, וולדן וכל שוב. אצל דן שמיר, ריינולדס, משאיר יפה כדור לשון ג'ונס. כך נפתחה גם המחצית הראשונה, כך נפתחת גם השנייה, לאה פקל של ג'ונס. עכשיו הוא מנסה להפריע לארוש, לא מצליח, קורי וולדן, יש לו את כל שוב בצד ימין, הכדור הולך לארוש ללאה. מגיע ג'ף אדריאן ואומר לו, מה חשבת? וולדן על הספסל, גם שון ג'ונס. הנה דקואן, על מייז, פייד אווי, לרחוק, נקי ומצוצח. ניצל את הדקה הזאת כדי לעשות בונדינג מחדש עם אוהדי הפועל חולון, שאומרים לו, תחזור אלינו, תחזור אלינו. דאור פישר מגיע ומרכז אותו חזרה, שיש טיימאוט. אומר, תקשיב למה שהמאמן אומר, לא לאוהדים של חולון. ננסה לראות אם הפציעה לא משפיעה עליו. מה קיבל כדור? זה קשה עכשיו שנכנסת לו. מחתי. דייסון מאבד, אי הבנה שמה עם השיעור. זה אתקינס צריך לעשות עד הסוף. לא, זה היה כאן בסיבוב הקודם. בסיבוב הקודם, סליחה. בראשון פה. בסיבוב הראשון. חולון השכילה לנצח. אבל היום, עם יום כזה כמו של ג'רום דייסון. את וולדן ורנולדס הוא לוקח עם הגב לסל, את אובר הוא לא ניסה בכלל. דקואן ג'ונס, עם החדירה, עם ההתרוממות. דקואן ג'ונס היום. בנימון. משהו נדחף שם. שם את השתיים, הולך אל הקו. משאיר מאחוריו את אובר, שממהר לחזור לעניינים. חנוכי! ניצן חנוכי. נעילה עמוקה בצבע, מסירה בטיימינג, ובום. וולדן, 2 מטר מחוץ לקשת. לא טוב, ריבאונד, אתקינס! מניח את השתיים והולך אל הקו. שוב אתקינס עליו. דייסון רוצה לקחת אותו פנימה, החוצה פנימה, לאפ, ג'רום, דייסון חתול! מקבל את בנימון בחילוף, יורה לשלוש, שם אותה! עם הפאול! קורי וולדן מוריד את ההפרש! הולך וחוסם פעם שנייה. לא מהסס פה וולדן. אובר בא לחסום, אני רואה את זה מכאן. 6 שניות הבדל בין השעונים, מגיע אובר. משאיר את וולדן ללכת עד הסוף, קורי וולדן! כל מה שאנחנו אומרים בהתקפה של חולון כבר 5 דקות. בלזיניוק מוציא. מייס מקבל עליו הזמן לשלוש מייס! בחוץ! בחוץ! והפועל חולון מנצחת עם רבע אחרון ענק.